עמד פה קודם חבר הכנסת רוטמן, יושב-ראש ועדת חוקה, והתבכיין כהרגלו. אמרתי כבר, הכינוי שאני הדבקתי לו זה המתבריין המתבכיין. והתבכיין על כך שכתבו מספר אנשים כנגד המשוחררת נועה ארגמני, המשוחררת מהשבי, וכמובן ניצולת הטבח, על כך שהצטרפה לראש הממשלה. גם לי יש ביקורת, אני כמובן מקבל בהחלט, בשום פנים באופן כמובן אי אפשר לקבל אמירה שהיה עדיף שנשאר בשבי. זה תת רמה. אבל שזה יבוא מאחד כמו רוטמן, שהוא וכנופייתו, בהובלת ראש הנחש, עושים הכל כדי שאנשים לא יחזרו בחיים. הוא מדבר על בזוי? הרי מי שהוביל הרצח של יגב ושל אלכס ושל עוד אחרים זה הם. היה אפשר לשחרר אותם. מבקש לרדת, מסתיים הזמן. היה מתווה שאפשר היה... מסתיים הזמן, תרד למטה כבר. אתה תעשה לי ככה עם היד. תרד למטה, תרד למטה, אתה לא תדבר ככה. אתה לא תעשה לי ככה עם היד. אפס מאופס. תוציא אותה החוצה מהאולם, תוציא אותה מהמליאה. אפס מאופס, כלומניק. תוציא אותה. כלומניק. אתה אפס מאופס. אתה אפס מאופס. אתה אפס, ולכן תוציא אותו החוצה בבקשה, מחוץ למליאה. ולא להחזיר אותו עד שאני נותן אישור. תודה. זה האופוזיציה? מה זה? תגלו... חבר הכנסת נאור שירי, אני מבקש סדרנים להוציא אותו מחוץ לאולם. איך אתם מאפשרים את השיח הזה? להוציא את הדבר הזה החוצה, בבקשה. תוציא אותו. להוציא אותו. תוציא אותו. החוצה. החוצה, תודה רבה, אתה לא ראוי להיות פה עם הדיבור הזה. בזכות חברי האופוזיציה, פטורי. בזכות חברי האופוזיציה... תאמין לי, גם אותך אחמד הוא מביש, תאמין לי.